Last ride, guys. לא אכפת לי שתדרוס אותי. בוא, אני אכנס לך את זה לזה, לתיק. לא, אבל דבר ראשון שאתה צריך לעשות, תראה פה, אין לי את הסוודר. עזוב את זה, אחי, הידיים שלי מים, ככה, תראה את הידיים שלי. כן, אבל זה מגיע לי כבר זה. לא, זה כבר היה קום. זה ככה היה. היה, היה קום. Oi, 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 shit.
תחת, תחת אחורה. גוד. תחת אחורה. תחת אחורה. או טוב. יואו, תפסת לחדש. אמצע, לך בלודים, גאי. נראה לי צעות. יאללה, בילי בולט, בילי בולט בא. זה נקרא בילי בולט במצד הגאווה. אין לי כבר לשים ברקס.
עד שבאתי לעזור? שאני או לתת קפיצה קטנה למרות ש... ליאו, לך לגדול, מגדול לאמצע ומשם תרד. מחליט, תיזהר. רק מפחיד אותי האבנים שם, זה הדבר היחיד שלו. אל תלחץ רק קדמי, זה מה שחשוב. ותחת אחורה. תראה איזה משחק יש עם הגלגל. כן, כן, נו. זה לא רציני, רק האבן, האבן שם השמאלית מתחילה אותה. אני רוצה לבוא ככה, לנסות...
לא בא לי לי. לא, לא, לאט לאט, אחי, אל תמהר. זה גם דרך. זה גם דרך, אחי. תמשוך את האחורי עכשיו אליך. את האחורי. יהיה לך יותר קשה פשוט. לא, אבל בסדר. זה זווית יפה. סע, סע, סע. טוב, אני עובר. We'll be right back.
There you go. That's one way to do it.